היי, היום אני הולכת לטעום את הדבר הזה. מעדן חלב עם שוקולד לבן מעולה בטעם קרם פטיסייר ופטל. מעניין. בתכלס רציתי קרמל מלוח, אבל לא היה. בפנים זה נראה כמו מעדן שוקולד לבן, אין שום אזכור לפטל. אוקיי, יש טעם של פטל במעדן עצמו וזה מגניב כי נראה כאילו יש בזה פטל, אבל כן ממש מרגישים את הטעמים החמוצים של פטל, חמצמצים כאלה. טוב, שמעו את הטעים, ואללה, זה מזכיר לי את בטעמים את הנוקות פינוקי תות, כאילו טעם ברי כזה עם וניל ושוקולד לבן. טעים, יואו, זה טעים לאללה. נראה אם זה עובד עם תות, טבול תות בתוך הדבר הזה. נחמד. וואי, יש פה 71% חלב, 15% שוקולד לבן. נראה, זה מה זה טעים. לא מכיר, אין לזה פירות, זה כאילו טעם של... טעם של פטל, אבל מאוד מוצלח. 7.8% שומן. וואו. 222 קלוריות בגביע והרבה סידן, 219. תכלס, מה שגרם לי לרצות לנסות את זה זה הפרסומת היפה עם הלפקנים. איזה יפה היא. זה היה הקלוריות המיותרות בתבל, אבל טעים. סיימתי הכל, you only live once, אה? You might as well have the calories, the empty calories. ריק. ריק.